תסלחי לי. אבל בכל פעם שאני רואה אותך, מתעורר בי מין רצון קטן. לא, אני נבזה. רצון קטן. שאביך לא יהיה. לא, לא. אני נבזה. בעצם למה? למה אני נבזה? הייתי רוצה שאביך לא יהיה. לא שהוא ימות. הרי אני לא נבזה. אני יודע שגם אם הוא ימות זה עלול להכאיב לך. לא. פשוט שלא יהיה, זה הכל. כמובן שהייתי רוצה שגם אמך לא תהיה. אבל אני מתחיל לחשוב שאני רוצה יותר מדי. והרצון שלי עלול לקבול בנבזות. אמך גם לא מתווכחת על כל פרוטה שאדם צעיר שבונה משפחה זקוק לה כדי להרוויח פת לחם ביושר. שתהיה עוד קצת. אבל אביך לא. אביך שלא יהיה. הוא גם לא בחור צעיר, נכון? אז עוד נגיע פה, עוד נגיע שם. ובוקר אחד, הוא פשוט לא קם. כמובן שהייתי רוצה שגם היא לא תהיה. למה לי את כולה? היא מלאת שאריות. הראש למשל. מה אני צריך את הראש שלה? זה כל הזמן אוכל, מסתכל עליי, בודק אותי, רוצה ממני. בקיצור, עול, בלי הראש. והידיים, לוקחות, מחטטות, בזבוז. וכפות הרגליים עם הציפורניים העקומות. והגב השעיר והצוואר העבה. 2/3 מהאישה הזאת זבל. לקצץ ולזרוק. שישאר רק התחת. בתור בסיס. ועליו ישר את השדיים. שטחת! מה קרה? מה אמרתי? מה את צועקת? יאללה, כן, אני התחתנתי תחת בגלל התחת שלך, בסדר? רק בגלל התחת שלך, בגלל השדיים שלך, הנה אמרתי את זה, לא מפחד ממך יותר, אמרתי את זה, אמרתי את זה, טוב? את ואבא שלך, את שניכם שילכו, שניכם תלכו, שניכם תלכו לעזאזל, שונא! איי!